בשתידה שאפיתי? כן! בוא נראה מטבח! לקצת תרבות. לידי יושב המאייר הדגול אנגל מאייר, שיספר לנו מה הן מוצריו שניתן לצרוך. ממש עכשיו יצא לנו ליין מצוין של שמן זית וגבינות מהמחבצות שלנו, אבל חוץ מזה יש מגוון של מוצרים מצוינים שמיד אוכל להראות לך. תראה לי את הצעצוע הכי הכי מגניב שיש לך. זה הצעצוע השני הכי מגניב שיש. בוא נגיד לו בעצמי, אבל על פרה שלפניכם רקדה. והוא שר מנגינה, זה מנגינה של חסידות לובביץ'. הוא יודע את כל דברים, זה מה שאני. הוא יודע להם ככה. הוא יודע את גם ככה? טוב, אני אעשה את זה. צעצוע מאוד מאוד חמוד, חמוד זה לא המילה הנכונה. זה צעצוע שהיה בפריז בימי מלחמת העולם השנייה. באמת? והוא היה לא חוקי. וילדים היו קונים את זה במקולת, הם היו צריכים, הם היו מקבלים גולה, וכאן כתוב בצרפתית לסתום את הפה של היטלר. אוי! והם היו זורקים את הגולה מלמעלה, אם הם היו מצליחים, הם היו מקבלים את הקופסה הזאת, ויש בה גם קוץ, את זה צריך לזרוק על חייל נאצי. צריך לזרוק את זה על חייל נאצי, ואז זה נדבק למדים שלו ככה, ואז המחפרת יכולה לראות בוגר של המטרה. דיסקו, דיסקו, פרטיזני! היי, היי!